לא יסתיים, אבל בואו תראו. זאת המעבר, ואז הם נכנסים למבואה הזאת. מפה זה הכניסה לילדות, אז תבוא לפה דלת כמובן. הנה רב מרחב לילדים הקטנים, זה לפעוטות. איזשהו מתקן כזה עם לחץ סביר שמכניסים את הכדורים, זה יוצא להם מכל מיני מקום. טוב, פה יהיה קיר טיפוס. פה יהיה, רואים כבר, כאילו יש את המקרן, מונפש. פה יש את המקרן השני, קרן פה על הרצפה. לגו, סדנאות יצירה, שולחנות, בלה בלה. פה הרב מרחב. פה יבוא ה-Just Dance. אז פה הולך להיות הפלייזון, שזה חדר למתבגרים. פה הנינטנדו, צבע אדום, עמדות פלייסטיישן, אקסבוקס. אימאלה איזה חלל הולך להיות לילדים של לגונה. כבר בפסח הקרוב בעזרת השם שהכל יעבור בשלום, ויהיה לנו בכלל פסח.